כל היום בביתם שלו, אני לא יודעת, חשמל, אני לא ללכת. ספרי, זה וידאו. בקומה השנייה גרה קוביה. כל היום מהלכת עשה ביקורים, כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה השלישית, נכנס טעויות ואז לבדוק עם מזהים. חתולה קושית, נקייה, מגונדרת, על צוואר יש לה סרט. בקומה הרביעית גרה סנאית, בשמחה ונחת, אגוזים מפצחת. ובקומה החמישית גר מרחבר, אך לפני שבוע, אז חפ...